ואפילו בהסתרה, בתוך ההסתרה, גם שם נמצא השם יתברך. בואו נלמד קצת ממרדכי ואסתר לענייננו, לזמננו, במלחמת האסון על ביזוי הדת. איך מרדכי ואסתר לא הצליחו לאבד תקווה? כשאחשוורוש והמן גזרו להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, בגלל שהשתתפו בסעודת אחשוורוש ולא שמעו לגדול הדור, ובגלל שהשתחוו לצלם של נבוכדנצר. מאין הם שאבו את הכוחות להתחזק באמונה ולהרבות בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא שיבטל את הגזרה? משל שכותב הגאון מווילנה בתחילת פירושו על מגילת אסתר, ובו הוא מסביר מדוע לעתיד לבוא יתבטלו כל החגים מלבד חג הפורים. מעשה במלך גדול שהיה לו בן שובב שדבק בחברה רעה ולמד דרכים מקולקלות. כל המחנכים שהמלך שכר לא הצליחו לשפר את ההתנהגות השלילית של הנסיך שהמיט קלון על בית המלוכה. המלך היה מובך מפעם לפעם בשל מעשה בנו הנלוזים. כינס אספה מיוחדת של היועצים לדון מה לעשות עם הנסיך הסורר. אחר דיון מעמיק החליטו יש לשלחו לאי נידח הרחק מארמון המלוכה ומהחברים הפוחזים. אולי שם ישקול מעשיו בכובד ראש וישוב למוטב. בלית ברירה, בלב כבד, קיבל את עצת היועצים פה אחד ושלח חייליו לעלות את הנסיך לספינה לאי הרחוק. הנסיך הזועם ניסה להשתחרר משובב, להימלט על נפשו, אך כוחותיו לא עמדו כנגד חיילים חסונים שלפתו אותו בכוח ועלו לספינה בעל כורחו. אחר הפלגה ממושכת עגנה הספינה, הנסיך זעק, מחה, נאחז בדפנות הספינה, חיילי המלך עטפו אותו והפליגו לדרכם. הנסיך נותר על האי בגפו, הליט פניו בידיו והתאונן על מר גורלו, בדואג וחושש שבמקום שכוח ושמם לא ידאג לו איש. עודו נענק ומתייפח, ניגש אליו אדם זקן שפנה אליו ברוך. מה קרה לך בחור צעיר? למה אתה נענח ובוכה? הזקן, אשר חוט של חסד היה משוך על פניו, הקרין חום באהבה ועודד אותו לשפוך את ליבו. אחר שהתוודעו, אמר לו הזקן, אל תדאג, כל ילדיי נישאו, הקימו בתים, תוכל להתגורר בביתי. אמנם ביתי דל, לא כמו ארמון שבו דרת, אבל קורת גג לראשך תהיה לך, ולא תדור תחת כיפת השמיים. תאכל על שולחני, אבל בתנאי שתסייע לי בעבודות השדה וברפת. הנסיך הבין שהזדמנות כזו לא תקרה לפניו בשנית, ובאין ברירה התלווה לזקן לביתו. חלפו הימים והנסיך הסתגל לבית החדש, והיה מסייע לזקן בעבודות המשק המזדמנות. עם הזמן התרגל לסביבה הזרה, הכיר חברים חדשים מילידי האי. מעת לעת יצא לטייל ברחבי האי, ובמהלך השיטוטים ביערות העד, הראה לא אחת שחיית טרף עמדה להסתער עליו ולקרוע אותו לגזרים. פעמים רבות חש הנסיך שחייו עומדים להגיע על קיצם, אך בכל פעם שהיה נתון בסכנה ממשית, מאי שם
צייד חמוש שירה בחיה והציל את חייו. פעם אחרת עמדה כרכרה להתנגש בו, ולפתע הופיע אדם בלתי מוכר שמשך אותו מהגלגלים רגע לפני שנדרס. בשלב מסוים חבר הנסיך לקבוצת צעירים ריקים ופוחזים שהשפיעו עליו לרעה. ובאחד הימים שפסע איתם, הופיע מאי שם אדם זר, גרר אותו מעדת הפוחחים, והפליט מכותיו בנסיך, והודיעו באופן שאינו משתמע לשתי פנים, שנערי השוליים הללו אינם ראויים להיות חבריו. לך עכשיו הביתה, ובימים הבאים תמצא חברים חדשים, הגונים ובעלי דרך ארץ. עברו שנים רבות בשהייתו על האי, ובאחד הימים החל לשיר ולרקוד בשמחה בפתע פתאום. הידידים המהוגנים והמנומסים שרכש לו במשך הזמן, ראוהו מפזז בלא סיבה נראית לעין, וחששו לשפיותו. מה קרה לך? קראו בפליאה? יצאת מדעתך? אבל הנסיך חייך לעברם והמשיך לחרקר בצהולה. כשהיה כבר תשוש מרוב ריקודים, פנה לידידים והסביר מה פשר השמחה בלתי צפויה. דעו לכם שאבי מלך אדיר, שולט במדינות רבות. אני לא התנהגתי כבן מלך, הסבתי לו צער ובושה, עד שלבסוף לא נותרה לו ברירה אלא לשלחני מעל פניו אל האי המרוחק הזה, שבו איש לא מכיר אותי, וכך לא אמיט קלון על בית המלוכה. כשהושלחתי לאי חשבתי לתומי שאבי אדיש לגורלי והותיר אותי חשוף לסכנות ומחוסר הגנה. אולם היום כשצעדנו ביחד, העברתי במוחי את שרשרת המאורעות התמוהים שפקדו אותי מיום בואי לאי ועד עתה. ברגע שנזרקתי לחוף ומררתי בבכי, פתאום הופיע מאי שם אדם זקן, מנחם אותי ומציע לי מקום מגורים. אך כיום לאחר שנים רבות בהן אני מתגורר בביתו, ידוע לי בוודאות שהוא מעולם אינו הולך לחוף. וזה הציף בי את התמיהה. מדוע הוא שהה בחוף בדיוק בשעה שנזרקתי לאי? בנוסף שמתי לב, למרות דלותו של האיש, הוא נוהג לפנק אותי במעדנים ובמיני מתיקה. וזה עורר אותי את השאלה, מדוע מעניק לי תשורות ומותרות שאין ביכולתו להרשות אפילו לעצמו. גלגלתי במחשבתי את קורותיי באי ושמתי לב שבכל פעם שאני נתון בסכנה, חיית טרף מזנקת לעברי, מופיע ברגע האחרון איש בלתי מוכר ומציל את חיי. חברתי לחברה רעה, מופיע אדם זר, מרביץ לי, מפריד אותי מחברים פוחזים, מציל אותי מהידרדרות. עד הסתדרו לי חלקי הפסיפס במקומם, התמונה התבהרה, ולפתע הבנתי ללא צל ספק, אבא, המלך, עומד מאחורי כל ההתרחשויות המופלאות במשך כל השנים שאני שוהה כאן באי. הוא לא הפקיר אותי. הוא סייע ותמך. ומאחורי כל המאורעות עמדה יד מתכננת. כל האנשים שעזרו והדריכו והצילו, שליחיו של אבא המלך. הזקן ידע מראש מתי אני הופיע בחוף והמתין לקבל פניי. כל המתיקה שנתן לי לא היו שלו, אלא מאבי. כל האנשים שהצילו אותי מחיות טרף,
והרחיקוני מחברה רעה, נזכרו על ידי אבי המלך, לעקוב אחריי בכל מקום, להגן עליי מכל פגע. וכך סיים את סיפורו הנרגש הנסיך והכריז, לפתע הבנתי, כי אבא אוהב אותי, ולא זנח אותי מעולם. גם כשחשבתי שאני מופקר לגורלי, תמיד הייתי נתון תחת השגחתו המתמדת. ועתה תבינו מדוע רקדתי באושר ובשמחה. המעשה הזה, שהוא משל למאורעות המופלאים שמתוארים במגילה, מסביר איך מרדכי ואסתר שחיו בזמן הסתר פנים, כשעם ישראל נעקר מארצו ונשלח לגלות המרה והחשוכה, למרות זאת שהקדוש ברוך הוא הרחיק בניו מארצו, ידעו מרדכי ואסתר שהוא ממשיך להגן עליהם בדרך מופתית, ולא איבדו אמונה ותקווה. מבט חטוף במגילה מספיק כדי להבחין שגם בזמנים הקשים ביותר הקדוש ברוך הוא סולל עבורנו את הדרך. כל מה שנדרש להסיט את הווילון ולראות את נפלאות הבורא וחסדיו. בפורים אנו שמחים ומודים על יד השם המלווה אותנו תמיד ומדריכה אותנו בזמני חשיכה קודרים. לכן חג הפורים לא יתבטל לעולם, משום שהמסר המונחל לנו ממנו נכון לתמיד. יד השם תמשיך ללוות אותנו לעד, כבר יותר מ-3,300 שנה. מרדכי היהודי לימד אותנו לאמץ קו מחשבה חיובי ולקוות תמיד לטוב. גם כשמצב העניינים נראה בכי רע, והאור לא נראה בקצה המנהרה. מאורעות המגילה מלמדים שגם בזמני הסתר פנים הקדוש ברוך הוא עומד אחר כותלנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. גם כשנראה חלילה שהקדוש ברוך הוא נטש אותנו לגורלנו, עלינו לדעת, הוא משגיח ומגן עלינו בכל עת בדרך מופתית. תשאלו את כל הניצולים, תשאלו את כל הנלחמים באסון ביזוי הדת, ותבינו שגם גזרות הכי קשות, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, שזה התוכנית של כל הפלסטינים, כל זה לא נפסק מאז ומעולם בגלל שאנחנו מתרחקים מן השם ולא עושים את רצונו, ועוד יותר גרוע מבזים את דתו. ואומרים לא רוצים להזדהות אפילו כיהודים, עד שהעם נחלק כביכול לשניים. ולכן אם נבין את המסר ממגילת אסתר, נוכל להבין שממצב של 0 נוכל להגיע למצב של 100% הצלחה, ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים המה בשונאיהם. כל הגזרות שבאות על ישראל לקרבם לאביהם שבשמיים. כיוון שאנחנו מתרחקים, אין ברירה אלא להסתכל בהיסטוריה ולראות שבאו גזרות, וכשהבנו והתקרבנו זכינו להצלחות. יהי רצון שהפעם, סוף סוף אחרי 3,300 שנה ויותר, נבין זאת, ושנוכל לסיים את המלחמה הזאת עם כל האויבים מסביב, והם רבים, בניצחונות זוהרים שהשם ינחילם לעמו, ונזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן, באחדות שלמה וגמורה, סביב התורה הקדושה, אמן.